לפני 20 שנה, כינס דן בן אמוץ את כל חבריו, ואמר להם, אני הולך למות, בואו נעשה מסיבה. וכולם נאבקו כדי להיות מוזמנים. דליה גוטמן ושי גל חושפים הערב קטעים שטרם פורסמו מהסרט שנעשה במסיבה ההיא, ומנסים להבין האם הביוגרפיה השערורייתית שכתב אמנון דנקנר על בן אמוץ, שבה הוא האשים אותו בקיום יחסי מין קטינות, היא זו שגרמה לכך שהיום כולם מעדיפים לשכוח אותו. אני לא יודע אפילו איפה הקבר. איפה זה? אתה יודע איפה זה נמצא? כמעט כמו שדן רצה. הוא רצה שתהיה בריזה. טוב, נו, בטח נעים לו פה. כמעט 20 שנה חלפו מאז הפעם האחרונה שחיים חפר היה כאן, על קברו של חברו הקרוב דן בן אמוץ. האיש שנפרד מהעולם במסיבה הכי מדוברת בארץ הפך לזיכרון מעומעם. דן בן אמוץ נעלם. פשוט נשכח. ערב טוב קהל, אני לא יודע אם לקרוא לכם קהל, אתם ודאי לא סתם קהל, אלא חברים. לאור המצב הבלתי נמנע שלתוכו נקלעתי בשלב זה של חיי, החלטתי לא לדחות לרגע האחרון את הפרידה מהאנשים שאהבתי וחיבבתי במידה זו או אחרת של עוצמה, ולערוך להם מסיבת פרידה קטנה. למועדון ביפו הזמין דן בן אמוץ 300 מחבריו שנבחרו בקפידה למסיבה האחרונה. היו שם יוסי בנאי ומוטי קירשנבאום, חיים טופול, נתן זהבי, אריק לוי, יוסי שריד, רבקה מיכאלי, שלמה ארצי, יונתן גפן, מאיר שלו, שייקה וגברי, עמוס עוז, יהודית רביץ, אפרים קישון. רשימה חלקית. אתם שואלים אותי באיזה הרגשה אני באתי לערב הזה. קודם כל אני כועס נורא על עצם זה שהוא חולה. זה הבן שלי. יונתן. שלום אמא. ערב טוב לכל הנבוכים. אני יודע שאנחנו כולנו ככה מבולבלים קצת. בחוץ שאלו אותי עיתונאים מדוע באתי ומה דעתי על מסיבה מהסוג הזה. ואני מבקש לענות דרך קטע משיר. השיר נקרא "שירו נא למתים בטרם ימות". כולם באו לחזות במופע האחרון של האיש שבגופו כבר התפשט הסרטן. על הבמה עמד גם פרופסור פלדמן, שנתן הסבר מפורט על מצב המחלה. מה שמתחולל כאן זה בעצם הדבר הבא, שכאשר מופיע גידול סרטני במקום כלשהו, הוא עשוי להופיע למשל במעי הגס. אנחנו היינו שותפים לפרידה של דן מהעולם, שהייתה מבחינה אחת מאוד דרמטית ויוצאת דופן, ומבחינה השנייה היא הייתה די מביכה. לא, אני אדבר מפה כי אני לא יודע, אולי זה מדבק שם כל הסיפור הזה שם אצלכם. אז זה מבלבל לך את היצורות קצת. זה לא כמו, זה לא כמו בלוויה. אתה הולך ואחרי זה אתה נפגש איתו. את הערב כאן עשינו לכבוד הם רק לכבודכם, וקרוב וקרוב גם אצלכם. כל אישה וכל איש עוד ירגו לקדיש אל מלא רחמים נתראה במרומים. במסיבת הפרידה של דן בן אמוץ של אנשים היו נותנים חצי החיים שלהם בשביל להיות מוזמנים אליה, ואלה שלא הוזמנו קיללו את יומם. את יודעת,
זו הרגשה טובה כשאתה מתעורר בבוקר ואתה לא חושב על עצמך. דן בן אמוץ היה איש שופע קריזמה והומור. הוא היה הפלמחניק התל אביבי שהפנט בסיפורה וכבש במבטו. מדינה שלמה נדבקה אל הרדיו לשמוע אותו בשלושה בסירה אחת. אותה מדינה קראה בשקיקה את ילקוט הכזבים שכתב עם חיים חפר. אחר כך הלכה למופעים שיצרו יחד. קרא את תוריו שהתפרסמו בעיתונים ואת ספריו שנמכרו בעשרות אלפי עותקים. התרומה שלו היא הייתה התגלמות הרוח של דור. ביקה בהומור. בן אמוץ היה תמיד פרובוקטור שהלך נגד מוסכמות, אבל כולם רצו בקרבתו. הוא סימל צבריות, הוא סימל כתיבה טובה וכישרון ובוהמה, והוא סימל את העולם האסור והמתוק. מה אתה עושה לך בחיים? זה מעט הבנה ואהבה. הוא היה דמות שנויה במחלוקת עוד בחייו, לפעמים באופן קיצוני מאוד. הוא היה הסלבריטי הכי גדול של השנים ההן, הרבה לפני שהמושג הזה היה בכלל קיים. נדמה לי שהדרך היפה ביותר לפתוח את הערב הזה זה עם זמרת שהייתי מואב בה מהרגע הראשון ששמעתי אותה וראיתי אותה בטלוויזיה. ריטה. בערב הזה חבריו סיכמו את פועלו ודיברו גם על חלקו בעיצוב השפה העברית. אומרים שיש שפה גששית, ואני חושב שדן היה המורה שלנו לאורך כל התקופה הזאת. דן הוציא את השפה העברית מן המחוך כדי שכולנו נוכל למזמז אותה. כן, דיברו גם הרבה על אהבתו הגדולה, נשים. מארגנים ביקשו שאני אכתוב שיר קינה. מה שיצא לי זה שיר קנאה. שיר קנאה לדן שהצליח להגשים את מה שמבקשים רוב האנשים. לחיות מול הים, בניגוד לכל הכללים, ולזיין כל מה שזז, כולל דגלים. זה היה כאמור ערב מסכם. בהמשך עלה לבמה שלמה ארצי, ומול בתי אפולו, אשתו לשעבר של דן, הוא שר דווקא את השיר הזה. כל הערב דיברנו מילים חדות כסכין. זה לא מקרי כמובן, דן בחר כל שיר ושיר בקפידה. רוב הזמן את אשתי. היו לו צדדים שליליים מאוד וצדדים חיוביים מאוד. הדברים השליליים, היחסים שלו עם נשים בכלל ועם קטינות בפרט. על הבמה דיברו בגלוי באופן הומוריסטי על הצד האפל של דן בן אמוץ. הכל נאמר כאן בחיוך, ברמיזה. רק אחר כך זה ילך ויסתבך. אתה שומע על כיבושה ונהיה צהוב. תגידו, מתי יש לו זמן לכתוב? אחרי כל הקטינות והגרושות, עוד לרוץ להכניס לפרות הקדושות? בערב התעלמו גם העובדה ששנתיים קודם הוא הורשע בבית משפט בהטרדה מינית של ילדה בת 13. זה היה גם מין דבר כזה שלא הבינו מה פתאום עשו משפט. הרי מה זה בכלל הטרדה מינית? הרי כשאת אומרת לא, למה את מתכוונת? מה זה בכלל הדבר הזה? היחס הצרכני לכל הצד האפל בחיים של דן בן אמוץ משתנה שנה וחצי אחרי מותו. אמנון דנקנר, מי שהיה חברו הטוב, מוציא את הביוגרפיה עליו, ביוגרפיה שהוזמנה על ידי בן אמוץ עצמו. הייתם מאוד קרובים. כן, חברים טובים. אבל, בוא, כדי שיהיה ברור, אני הייתי חבר שלו בשנים האחרונות לחייו, שהוא כבר לא עסק בזה, אני לא ידעתי על דברים כאלה, והדבר הזה נגלה לי רק כשעשיתי את התחקיר. הוא אדם שיש לו נטייה חולנית, וקיים יחסי מין עם ילדות. הביוגרפיה שכתב דנקנר מתגלה בן אמוץ אחר. היום המעשים שעשה על פי הנטען בספר היו שולחים אותו לבית הסוהר. אבל מדובר בימים אחרים. אז הייתה תקופה אחרת, והוא היה גם במיליה כזה ובאווירה כזאת, שאנחנו צריכים לשפוט אותה על פי התקופה, שזה הותר לו. וזה נורא. הנטייה שלו להתעסק עם ילדות צעירות, קטנות, נתפסה הארץ כחלק מהגדול מהחברה כדבר של חבר'ה מני, שאיזה מזל, הוא לא מזדקן, הטייש הזה עוד ממשיך. זה לא נחשב לדבר שלילי כשהוא עשה את זה, להפך הריץ אותו על כך, כינו בו.
הקטינות היו מגיעות מהגימנסיה, מזה שלא היו ילדות קטנות. אבל זה נורא. אבל היו מהגימנסיה. מה? נו. ראיתי כשאריק איינשטיין שר, אני רואה אותה בדרך לגימנסיה. נו. אני רואה אותה בדרך לגימנסיה. הוא דגל בעקרונות מוסר מאוד מאוד מפוקפקים. אני די בטוחה שהוא די הרבה אנשים בני אותה תקופה, כולל הוריי, שלא לדפוק קטינות. עם יציאתו עורר הספר סערה גדולה. עד היום רבים לא סולחים לדנקנר על הבגידה בחברו, על הדברים שכתב. היה מעשה של רצח אופי ורצח זיכרון בספרו המתואב של אמנון דנקנר, מעילה באימון ומעשה נבלה שאין כדוגמתו. לא מאמין שיש בן אדם שמוכן לשים אבן, אלא אם כן זה דנקנר. הוא כבר שם עליו הרבה אבנים. יש הרבה מדי אנשים שידוע היטב, אז, בזמן אמיתי, מה קורה שם, וידעו דברים איומים ומפלצתיים, ולא הוציאו הגה, ולא ניסו למנוע, ולא ניסו להרתיע. והשאלה איך הם חיים עם מצפונם, היא שאלה שתמיד תעניין אותי. היא נפלה באופן הכי חד שיכול להיות, ופתאום ההתייחסות אל דן הייתה לא כאל אדם מוכשר שהשפיע על החברה הישראלית שהלך לעולמו. ההתייחסות הייתה כאל קצת סוטה, אשמי זקן, שניצל את היופי שלו ואת הכישרון שלו ואת דברים האלה למעשים אסורים. ולכן הייתה איזושהי התרחקות מזכרו. לא, לא, לא. שרי אנסקי הייתה בת 19 כשהכירה את דן בן אמור. הוא היה גדול ממנה ב-25 שנים. לא הייתי ביפו עתיקה מהיום אחרי שהוא מת. כשהכרתי אותו הוא גר פה, בחלק הזה של הבית, אחר כך הוא עבר לפה. הוא היה הגבר הכי יפה בארץ. איך אפשר לא להשתגע מהמבט הכחול הזה, מהצחוק, מהחיוך? אין מה להתאמץ, לא נשאר כלום. במשך שנים שרי לא דיברה על דן בן אמוץ, סמנה את מערכת היחסים שלה איתו עמוק בארון. אפילו שכתבה עליו, היא לא הזכירה את שמו. למה לא רציתי להתעסק עם זה? אני אגיד לך, כי לא רציתי להתעסק. זה דבר שנוי במחלוקת. זה עוד לא הגיע הזמן. אני מקווה שזה אני החלטתי להתראיין לכתבה הזאת, דליה. אני החלטתי שדי עם זה. יש פה משהו דפוק בהתבגרות שלנו כחברה. בואו נחקור מי זה היה, בואו נחקור מה הוא היה. ההפסד הוא רק שלכם, מי הוא היה. אני הרבה מאוד בזכותו. ובהתנהגות הזאת היא לא שונה מכל חברה. חשבתי גם בימים האחרונים. מה אתה בא בטענות לכל העולם? מה עשית אתה בעניין? ולפני שאני שואל את האחרים, לאן הוא נעלם, אז אני צריך לשאול את עצמי את השאלה הזאת. המחיקה הטוטלית של דן בן אמוץ נגרמה כתוצאה מכך שהחברה והברנז'ה שמכתיבה לחברה חשה בושה ורגשה אשם ומצפון רע. אבל דן נעלם לא רק בקרב חבריו. 25 ספרים הוא כתב בחייו, רבים מהם היו רבי מחר. היו. ספרים של דן בן אמוץ. לא. כמה את מסגרת באנשים שמחפשים ספר של דן בן אמוץ? בוא נגיד שבשנה האחרונה אתה הראשון. עדיין לא התייאשנו. ביקשנו לבדוק ברשימת המלאי הארצי. לא, זה אופי.
באופן תיאורטי יש כמה חנויות שבהן אפשר אולי למצוא את הספר שלו. אני רואה בעמק סנטר בעפולה. בעפולה, בירושלים, במדרחוב בנתניה. במחסן כתוב לי מינוס. זה אומר שאולי הרשימה הזאת לא באמת מותקנת. מי אתה תנבק הכי גדול בזכרו? הוא עצמו. כמעט 20 שנה אחרי מותו דן באמת איננו. והשאלה היא אם אפשר בכלל לנסות ולהפריד בין המעשים שלו ליצירה שלו. תלוי את מי שואלים. הוא יחלוק. לא רק דרך ההרפתקנות שלו והמעשים האסורים שהוא עשה. הוא יחזור בזכות כישרונו הגדול, בזכות השפעתו העצומה על יותר מדור. דווקא זה מין תחושה נחמדה שנעשה איזשהו צדק. אני לא אומרת לך לקרוא את הספרים שלו, גם הספרים של סטלין, שהיה אנטישמי וגואלי, והיה ספר נפלא נקראים. את המרקיז דה סעד לא שכחו, מה שלא יהיה. לפני איזה כמה חודשים חלמתי על דן. והחלום היה כזה, ש... אני יושב בבית, ומישהו נכנס אליי בשמחה, ואומר לי, דן בן אמוץ חי. אני אומר לדן, איפה היית כל הזמן? הנה הוא חי, הוא יוכל לספר, לעומת המשמיצים, שכל מה שכתבתי היה נכון. אז הוא אומר לי, הסתובבתי פה ושם. אמרתי, אז מתי נראה אותך? ואז הוא אומר לי, אני אספר? אני אספר אחרי כל מה שעשית לי וחשפת אותי ונותן לי סטירה ועוד. כתבתם של דליה גוטמן ושי גלזו הייתה, וגם של דן בן אמוץ באופן מסוים. אמנון, אתה היית במסיבה, אתה היית אחד משלושת המוזמנים למסיבה. 300. 300 המוזמנים. תראה, יאיר, אני אגיד לך מה שמפתיע כאן. ישראל היא מדינה קטנה, צפופה, ושרשרת היכרויות קצרה. וגם בתנאים האלה, ודן בן אמוץ הוא לא היחיד, יכול אדם להמציא את עצמו מחדש, ולהתחזות אם תרצה. מוסיה תאילים זייגר הוא דן בן אמוץ, היהודי הוא ישראלי, הגלותי הוא צבר, זו תופעה בלתי מוסברת. לגבי הכתבה, נדמה לי שהכתבה של דליה גוטמן ושי גל מאוד מדויקת, וצריך הרבה דליקטיות כדי להתנהל באיזון ורגישות בנסיבות כאלה. וכן.